של סיגלית. תפסה בציפור את הבלון הבלון התפוצץ. הבלון ואז מה קרה? רותי חיבקה את הבלון. כמו שמחבקים בובה, כמו שמחבקים את אמא, נכון? פתאום הבלון התפוצץ. הבלון, ואז מה קרה עם הבלון האדום? הבלון האדום באה הרוח והעיפה את הבלון למעלה לעננים. כולם שלום בלון אדום. שלום בלון אדום. וכל הילדים צעקו שלום, נכון? בום, טראח. יוסיף אותי. כל הכבוד.